בוא נתחיל לשחק. צ'ק, צ'ק, צ'ק. 1,000, 2,000, 3,000. די, שחררו אותי מהלחץ הזה. זה המשחק. בואו נשחק פוקר. פוקר כוכבים, החל מאחד. ברוכים הבאים צופי ערוץ אגו, אנחנו שמחים שהצטרפתם אלינו לטורניר פוקר כוכבים, טקסס הולדם, בגרסת כחול הבא. בואו נכיר את 5 השחקנים של הערב. דלברג, מגיע אלינו הישר ממגרש הכדורגל. הראל מויאל, הילד הטוב של השולחן. כאן. עידו רוזנבלום, מגיע אלינו הישר ממונית הכסף, עם כל החוכמת רחוב שאסף בדרך. נראה אם זה יעזור לו בשולחן הכסף. זמבה 3-2. זמבה גם מיץ, מה אני אגיד לך? עידו, סוף סוף יש יד שניתן להמר, שניים האחרים לא היו צריכים להמר, אבל... כן. יד אמיתית. יד אמיתית. הוא גם בביג בליינד. כן, היה צריך לעשות רייז, אבל לא חשוב. ועכשיו גם הוא קרוב לסטרייט. זמבה בינתיים הכי טוב מהזוג 2 המסכן שלו. מי היה מאמין? אנחנו איתך. והנה 9! שיש מזל, אז פשוט יש מזל, זה לא להאמין. זה מה שצריך לפעמים בפוקר, רק מזל. כן, 9 סידר לעידו את הסטרייט. פעם שנייה כבר. פעם שנייה. איש הקנטות. בעיה של זנדברג וברבא שאין להם כלום, אז הוא לא יצליח לקחת מהם שם. זה הביג בליינד. נראה מה יקרה פה עכשיו. למדה פוקר מהטוב ביותר, ממני, באה להראות לכולם שנשים הן השולטות בעולם הקלפים. איך הגעתי לפוקר זה שאלה מצחיקה, כי המנחה של התוכנית הנהדרת שלכם גרר אותי לתוך הפוקר. עודד פז, כוכב הילדים מהפיג'מות. דני יוכטמן, מעולם הריקודים לעולם ונעבור לאגר תפוחי עם המודח השני. עידו, מה שלומך? רע מאוד, עכשיו אני חושב כשילדי הסוכרת שצריכים את הכסף שהייתי זוכה בו, עכשיו לא יקבלו אותו. נורא חששת מכל מהלך. עם מה ששיחקתי, שיחקתי טוב. עשיתי טעות כשהבנתי שלברבא שיש את האס, ובכל זאת ניסיתי, כאילו, התאהבתי בקינג שלי. שאסור להתאהב, ושם הדרך למטה כבר הייתה סלולה וחלקה, והבליינדים עלו פתאום בצורה מאוד מהירה. אנחנו חוזרים לשולחן לראות מי המודח.